בחסדי שמיים זוכים משפחתי ואני לברך שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה, ספר חדש של בני יקירי יהודה נרו יאיר לכבוד בר המצווה שלו, ספר שנקרא על כן, ובו יש חידושים על סדר פרשיות התורה ושאלות ותשובות עם מרן רב חיים קנייבסקי שליטה שהשיב לו בכתב ובעל פה. החידושים האלה הם משש השנים האחרונות, מגיל שבע שהוא התחיל לכתוב את חידושיו, וברוך השם זכה הספר הזה להיות ביד רבים מגדולי ישראל, כפי שאפשר לראות בסרטון המצורף. הבן שלי הוא כתב ספר לכבוד הפרמיסים, חידושים מגיל 6 שהוא כותב לאט לאט. רוצה בוכה שיצליח לכתוב עוד הרבה ספרים. ספר חדש מהבן שלי, מהמכתבים שהרב כתב לו. זה הבן שלו פה. הוא רוצה לכבוד הבר מצווה. זה שני בחורים ועומדים. כולם היו שם. הם היו כולם. אני לא יודע מה עצמם, סתם נוסעים לדבות. מה? עזוב, אני אגיד להם שם. הנה הוא. לא רוצה כלום, עזוב אותך. אני אומר להם שאי אפשר. לא, לא אכפת. הרב רוצה לתת לך מתנה, הוא חושב של נימים כאלה. יש פה מכתבים שהרבי כתב לו. כולם היו? הם היו? הם היו? הם היו? הם היו? הם היו? הנה הוא. זה הבן שלו, תראו אותי. כבר היום לא אומר איזה בזי. כמעט, כן. הרב אמר צריך לעשות חזורת. שחיים, אתה יכול לתת לי את הפתח של המקווה, אני ארד איתו להראות לו את השטיחונים האלה. הירוק, המקווה. של הסימן, של מים. על מה כדאי שהוא יכתוב עכשיו את הספר הבא? למה זה המעלית? הברוכת. כתום זה הרבה. רבי יצחק כתב ספר עלינו לשבח, לכן הוא קרא לספר הזה על קיין. זה היה בן שש שהוא החליט לקרוא לזה ככה. ספר הבא הוא יקרא יוים יוים. הוא משאיר את זה פה את הספר והמחבר במקווה רוצה בור שתזכה להדפיס הרבה ספרים. יפה, הוא משאיר את זה פה.
את זה? זה פתק. אחרון. אתה רוצה לתת ליאנקי? התינות. אחר שבוע מחצר. מתי ילתי? אבא מצווה בוחר שלי כתב ספר לכבוד אבא מצווה. כתב ספר לכבוד אבא מצווה. כן, כן, עוד כמה שבועות במצווה. אז כל התשובות בסגנון על כן, יש שאלות ותשובות שם. כן, ברוך השם. אז זו זכות גדולה מאוד, הספר הזה נקרא על כן, וצריך להודות שוב ושוב לריבונו של עולם על הזכות הגדולה הזו.